קוראים לי עמית גזית, אני במאי ומורה למשחק ובימוי בכמה מקומות, אחד מהם זה בית צבי, אחר זה האקדמיה לאמנות המופע, וגם פה אני כבר כמה שנים בית הספר לכתיבת דרמה. שיטת העבודה שלי מתבססת על שתי שיטות קיימות כבר הרבה שנים. אחד זה השיטה של סטניסלבסקי, והשיטה השנייה היא שיטה של לבן, רודולף לבן. הרעיון הוא לתת כלי ביקורת לכותב תוך כדי הכתיבה, כדי שהוא יוכל לשכלל את צורת הכתיבה שלו על ידי יכולת לבקר אותה גם בצורה שמבוססת על ניסיון מעשי שלי, של אחרים, וגם ביכולת להבין יותר לעומק מה הוא יכול להוציא מרעיון שהיה לו, רעיון שנניח ערך בראשו, איך להפוך אותו מרעיון ליצירת דרמה. תהליך שיש בו הרבה מאוד מחשבה והרבה מאוד התנסות ושכתובים, כדי להגיע לדבר שהוא נראה טוב בעיניו, ואחר כך נראה טוב גם בעיני הקהל והמבצעים, שזה הבמאי והשחקנים. זה תהליך ארוך, מעניין, מרתק, עם לא מעט קשיים. אותי זה מאוד מעניין, ואני מאוד מקווה שגם את התלמידים שלי.